וכמה ציירתי את אמא שלי. אתה כמה אנשים צערים את האמא שלהם. אמא מוכנה להצטער למען הבן שלה. אני מוכנה להזיע, אני מוכנה לא לדבוש חדש. רק שאתה תלבש חדש, רק לקנות לך. אני מוכנה להצטער, להיות עם אותם דברים. אני מוכנה להיות בצער, לא לאכול, רק שתוכל אתה. הילד גודל, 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 ומה הוא עושה? הוא מצייר את אמא שלו. איזה בושה. ולכן אדם שזכה שיש לו אמא טובה, אמא שמחנכת, מגדלת, מוסרת נפש, אוהבת, לא עוזבת, לא נוטשת, לעולם אל תנטוש אותה, לעולם אל תעזוב אותה. אז זה אומר את התורה, אך לכפויי טובה, שגידולם היה קשה, ועזבונם היה קל. לגדל אותך היה קשה, אבל עזבת בקלות, אתה כפוי טובה. אני רואה אנשים היום בלי אמא. כואב, כואב הלב, אין להם אמא. ילדים יתומים מאמא. איזה כאב לב, ויש כאלה שיש להם אמא. לא מעריכים אותה. לפעמים אני רואה אנשים, באים אליי הביתה. משפחת בן לולו, איבדו את אמא שלהם לפני שנתיים. ילדים, 5 ילדים. זקנה הלכה מהמחלה הארורה. לראות אתם נכנסים אליי הביתה, קבועים, בלי חיוך, בלי שמחת חיים. אני אסתכל, אני אומר, יאללה, רבונו של עולם. תן להם עכשיו את אמא שנייה אחת פה. עוטפים אותה בחום, לא עוזבים אותה, לא. נדבקים בה כמו דבק. ואני רואה אנשים שתיים, אמא אומר לאמא שלו, סתמי, סתמי, מיד שתגידי לי מה לעשות. מי את? מי סופר אותך? מי את בכלל? מה אני? מי את? מה את יודעת? מי את? לא, מה אני? לא מעניין, אתה אומר, זה ככה אתה מדבר לאמא שלך, אתה לא מתבייש. אתה יודע מה אתה יבקש את אמא שלו בחזרה שהיא לא תהיה כאן. חייב אדם לכבד את הוריו שגידלו ופרנסו. כך אומר החי אדם. ומי שלא עשה כן, עליו נאמר, רשע ארור הוא. הרבה שלך נתנו לך, גידלו אותך, פרנסו אותך, קירחו אותך, הכילו אותך, דאגו לך. ואתה לא מחסיר להם את זה. עכשיו הם גודלים, הם נהיו זקנים, הם כבר לא יכולים. ואתה אומר, אין לי זמן, אני נשוי, יש לי ילדים, איפה יש לי זמן, מה יש לי עבודה, מה יש לי זמן. שלח אותם לפיליפינית, לבית אבות, לבית זה. אומר החי אדם, איזה רשע אתה. אתה שלחו אותך לבית יתומים אתה. מה, אבל מה, הם היו הורים, ואתה לא ילד. לא, אין לי זמן, אבל הם היה זמן, מה, הם לא עבדו, אבל הם פרנסו, הם גידלו אותך. אומר החי אדם, רשע ארור אתה. שאותך לא עזבו אביך ואימך. ואתה נטשתם אותם שהם תינוקות שלך, הם הילדים שלך. כי מה ההבדל בין תינוק לבין זקן? אין הבדל. זה צריך לחתל אותו, זה צריך לחתל אותו. זה צריך להכיל אותו, זה צריך להכיל אותו. זה צריך לקלח אותו, זה צריך לקלח אותו. מה ההבדל? הם לא זרקו אותך לבית יתומים, לא מתה לבית אבות זרקו אותך. אך כאשר יעשה כך להוריו, כך עתיד לבוא, יעשו לו ילדיו, אומר חיי אדם. חכה, יש לך ילדים, תראה מה הם עשו לך. מה שהם ראו שאתה עושה לאמא שלך, תראה מה הם יעשו לך, תראה. היה אומר חיי אדם, מה שלקחה אמא בחייה, ומה שלא הספיקו לתת לה אחרי מותה, יתנו לה. מה אדם לוקח איתו אחרי 120? תורה, מצוות, מעשים טובים. והבן אשר יאהב את אמו, נשמתה יעלה במה, שיזכה את ישראל להתקרב לאביהם שבשמיים. זה מה שעשית פה חיים. אתה אוהב את אמא שלך, אתה יודע איך אתה אוהב את אמא שלך? בזה שעשת פה שיעור תורה שכולם יצפו, כשכולם יראו, יתחזקו שיש אמא. ומי שעושה את זה למען אמא שלו, אומר את התורה, זה בן שאוהב את אמא. אפילו פספס אהבה איתה 120 שנה. אפילו 120 שנה לא אהבה, לא אהב אותה. לא, צייר אותה 120 שנה, ואחרי 120 שנה, משמח אותה בשיעור אחד תורה שעושה למעלה. ומחזק בן שיתקרב לאמו, שעודה בחייה, אומר את התורה, מה שלא עשתה בחיים שלך, זיכית אחרים שיעשו עכשיו בחיים, זה יש לך אהבה גדולה לאמא שלך, אפילו 120 שנה לא ציירת ולא אהבת אותה. כך הוא אומר, כך הוא אומר, ספר חיי אדם. שיעור תורה אחד. לדבר מה זה אמא.